שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין פאי גבינות. המצרכים הם בצק פריך מלוח, 500 גרם גבינת מוצרלה, כ-300 גרם גבינת ריקוטה, ביצה אחת וסומסום. אופן ההכנה: אני מפזרת מעט קמח על משטח העבודה, מניחה את הבצק, מפזרת מעט קמח על הבצק ומרדדת מעט. אני חותכת את הבצק לחצי. אני משמנת תבנית. אני הכנתי ב3 תבניות קטנות. אפשר להכין בתבנית אחת גדולה. אני מניחה את הבצק על התבנית ומצמידה את הבצק לדפנות התבנית מסביב. אני חותכת את שאריות הבצק. אני ממלאה בשכבה אחידה גבינת מוצרלה. אני מוסיפה גבינת ריקוטה ומיישרת לשכבה אחידה. אני מוסיפה גבינת מוצרלה בשכבה נוספת מעל הגבינת ריקוטה. אני מניחה בצק מעל הגבינות, ותוך כדי הידוק מסביב אני חותכת את שאריות הבצק. אני חותכת את הבצק לא עד הסוף. אני מורחת ביצה. אני מפזרת מעל סומסום. וכך אני ממשיכה להכין עוד 2 תבניות עד שנגמר הבצק. מתכון לאיך להכין בצק פריך מתוק ובצק פריך מלוח אפשר לראות בערוץ שלי ביוטיוב.
את הבצק הפריך אני מוציאה מהמקפיא ושמה במקרר למשך כל הלילה, שיהיה ניתן לעבוד איתו למחרת. מתכון כל כך קל, אפשר לאכול בארוחת בוקר או בארוחת ערב. אני מניחה את התבניות על תבנית אחת גדולה. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-40 דקות עד לצבע זהוב כהה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.